שלום חברים, אני תמר ואני הייתי אמור לעשות איזה פרק של פארקור, אבל כל הזמן ניסיתי לעשות סרטונים וגיליתי שאני לא מצלם, ואז סתם ניסיתי לעבור את הפארקור בלי שום סרטון. לכן החלטתי לוותר על הפארקורים. מה זה, איפה אני? אני תקוע באדמה. זה מוזר. אוקיי, אז אני מוותר על הפארקורים, אני כבר לא יכול יותר. פרק ראשון נהיה באיזה ארץ נפלאה. פרק שני, טוב, זה הפרק הראשון, אז היום נבקר באיזה ארץ נפלאה, ובפרק השני נראה את הירובריין בגיהנום. אם אתם במתח, אז כבר עכשיו תעבירו לסרטון השלישי, תפגשו את הירובריין. הירובריין יגיד לנו איזה משימות כאלה. פארקור. טוב, זה לא הפארקור שרציתי לעשות מקודם. בלאו הכי אני צריך את זה עכשיו. לא שוב, אני שוב תקוע באדמה. תוציאו אותי מפה. די, אין לי עכשיו זמן לזה. טוב, אז אני אדליק מחדש. אולי זה יעזור. לא שוב, אני שוב תקוע סוף סוף. אוקיי, אז בואו נבקר בארץ הנפלאה שדיברתי אליה. טוב, שנבקר את הירובריין, אני רק רוצה להגיד שאנחנו, הירובריין ייתן לנו משימות. לפעמים יגיד לנו לקפוץ על אבא, לפעמים יגיד לנו לברוח מסעדנים שנופלים, לפעמים TNT שנופל. ומי שמנצח זורק טיל זיקוק, מי שמפסיד מת. אז עכשיו אנחנו בארץ נפלאה, אז לא נדבר עכשיו על המשחק של הירובריין. אנחנו פה בקרייטיב. ויש פה איזה כל מיני דברים יפים מאוד, ונראה לי שברצינות השקיעו עליהם. אני אף פעם לא מצאתי את הסוף של העולם הזה. מאיפה הם יודעים איך מזמנים את הירובריין? ולמה אני בהגברת קפיצה? זה טוב שאני בהגברת קפיצה, אני יכול לעשות פארקורים בין העצים. יואו, אני שונא אתכם. שונתה בגז. זה רק ב1 שווה 10.
זאת אומרת ב-1.78. זאת אומרת 1.8. 1.8 אני אידיוט. וואטה. לכל הרוחות. תוציאו אותי מפה. הדבר היחיד שבא לי זה לעוף מכאן. הצילו. אני תקוע. טוב, אז בעולם הנפלא הזה יש טיפה מלכודות. וכמו שאני נתפסתי באחת, אני אפילו לא ידעתי מה קורה כאן. היי, מעתיקנים, הם עשו את זה מאיזה סרטון. או שזה טיפה אחרת. האמת שיכולתי לשים בלוקים. וזה מזכיר לי מוד שנקרא, שכחתי מה השם. האם זאתי עוד מלכודת? לא. What the... מוזר. בקיצור, זאת תהיה נפלא. הסקין הזה נראה לי מוכר. צ'יולי, אני לא מאמין. חכה לי. אני לא מאמין. לא, זה לא הסקין. מה זה עושה? כלום. אוקיי. אוקיי, אחלה דמקה. ובדרך כלל אין פה כל כך הרבה משתתפים. בוא נהרוג אותם. רק אידיוט ייכנס לכאן, רק שתדעו. אני מכיר את זה. זה עוד מלכודת מעצבנת. השאלה היא מה זה. זה לא מלכודת, אפשר לצאת מכאן. אז פה אנחנו ננעלים, ואיך אני לא שמתי לב לזה, אפשר לצאת מכאן. קבלו את זה. מה? פארקור? צ'יולי, בא לי. איך נכנסים לפה? בבקשה, מה זה בא לי פארקור עכשיו? אי אפשר לעשות פה כלום. הירו בריין,
אני מעריץ שלך. יואו, מכירים את הרובריין טוב. מה לעזאזל אני רוצה לשאול? מבוך שלא בא לי להסתבך בו. אוקיי. ים מלכודת. לא שוב. טוב, אז בגלל שכל הזמן השרת קורס, אז אני בכל זאת מעלה את הסרטון ליוטיוב, אני רוצה שכולם יראו, וביי.